הוא מגיע לישיבה לבעלי תשובה, הראשונה שנקראתה בדרכו, נכנס. איפה ראש הישיבה? פה במשרד. נגיע לראש הישיבה, שלום עליכם, שלום עליכם. כבוד הרב, אני החלטתי שאני רוצה לחזור בתשובה, אבל חזק. ככה, אני רוצה להיכנס ללמוד תורה. חזק וברוך, ברוך הבא. הגעת למקום הנכון. אומר לו, כבוד הרב, אבל אני אשאל אותך שאלה באמת, אתה יודע, אני... לא, אני עדיין לא... אני עדיין חלש, בתחילת הדרך. ואני אשאל שאלות, אתה יודע, סליחה שאני שואל שאלות של סוס, כי אני עכשיו עדיין סוס, אני עדיין בהמי. אז הרב יסלח, אמר, מה שאתה רוצה, אתה יכול לשאול. כבוד הרב, מחילה, אבל... איך האוכל פה בישיבה? אז הרב אומר לו, פה? פת במלח תאכל. קצת לחם עם מלח. וואה, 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 וואה. בואה, מצב קשה במדינה. טוב? מה שותים? אומר לו, מים במסורה. אני מודדים לך עם בקבוק של תינוק עד הפס הזה, זהו. וואה. טוב? אוכל על הפנים, שתייה על הפנים. איפה יושנים בלילה? יש איזה חדרים מפוארים, איזה מיטות. הוא אומר לו, על הארץ תישן. איפה שאתה רואה פה רצפה, זה החדר שינה. טוב, הרב, לא אוכלים טוב, לא שותים טוב, לא ישנים טוב. איך החיים בישיבה? חיי צער, תחיה! וואלה, נה. טוב, לא אוכלים טוב, לא ישנים טוב. לא שותים טוב, לא אוכלים טוב, לא ישנים טוב. חיי צער. איך לומדים תורה? בעדינות, בתורה תעמל. וואה, כבוד הרב. אני מודה לך מאוד. Don't call me, I call you. אל תתקשר אליי, אני אתקשר אליך. אבל אתה לא יעבור גם ברחוב הזה של הישיבה. איך אתה, התנא באבות, מציע לאנשים תורה, ככה משווקים? מי יבוא? מי ירצה לבוא לתורה? אלא רבותיי, כל דבריהם כגחלי אש. התנא באבות רוצה ללמד אותנו סוד. ילד אחד הולך עם אבא שלו לטייל בפארק. זה היה פארק גדול, הוא חב ידיים. פארק גדול, מלא מתשעות, אגם גדול. פארק, הולכים והולכים והולכים. זה לא נגמר, לא נגמר. הילד מבסוט מההליכה, רואה ברווזים, רואה קצת פה, רואה קצת שם. אבל הוא רואה כמה דרך יש וגם צריך לחזור את כל זה. זה מתחיל קצת לסבוט לו בלב. פתאום הוא קולט. יש מישהו שעוקף אותם. מי זה? בר מינן, אחד נכה, עם כיסא גלגלים, עם שטיק. אבא, איזה יופי, אני רוצה כזה. שטוק! חס ושלום, בר מינן, שוגע. מה אתה מדבר שטיות? זה נכה. מה אבא הסביר לבן שלו? שזה נכה. לרגליים שלך אין מחיר. נכים צריכים אביזרים ברמינן, הוא צריך הליכון, או שהוא צריך קביים, או שהוא צריך איזה קלנועית, או שהוא צריך איזה כיסא גלגלים, או כיסא גלגלים עם חשמל, אבל הוא נכה. אומר לך, התנא באבות חמודי, תדע לך, כל בני העולם הזה נכים. אתה יודע מה זה נכים? הם בכדי ליהנות צריכים מלא אביזרים. הם צריכים אוכל טוב, ושתייה טובה, ושינה טובה, ובילויים, ומילויים, וסיפורים, וסיולים. מזה הם לא נהנים. אומר לך, התנא באבות חבוב, מי שעוסק בתורה, הוא לא נכה. אתם יודעים שכל מי שהגיע למעמד הר סיני, נאמר בפסוק, כולך יפה רעייתי ומומן בך, כולם נרפאו מהמומים שלהם. אז אתה לא נכה. אם אתה לא נכה, אני רוצה לגלות לך, אומר התנא, פה אין אביזרים. פה אתה הולך עם הרגליים. תדע לך, אם אתה עוסק בתורה, אפילו אם פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן וחיי צער תחיה בתורה, ואפילו שאתה בתורה אחרי זה תעמל, תדע לך, אתה תהיה בן אדם הכי מאושר עלי אדמות. בשכל, זה לא נתפס. אתם זוכרים את הגאון הגדול, הרב שטיינמן עליו השלום? אתם ראיתם, רבותיי, איך נראה הבית שלו? אני הייתי אצלו בבית כמה וכמה פעמים להתייעצויות. רבותיי, לראות את הבית שלו ולראות איך הוא חי,
אתה אומר, פה גר הבן אדם הכי עני עלי אדמות. רבותיי, גר שם היהודי הכי עשיר בעולם. אתם יודעים, הרב שטיינמן, אני מתן מילה לעשירים, שנייה, מיליון דולר, מיליון דולר. שתי מיליון, שתי מיליון. משהו היה, אין, הרב שטיינמן. הוא לא הסכים לקבל כלום, הוא בנה לעצמו כיסאות מארגזים, בלי משענת, וכל ימיו הוא יושב על הכיסאות הללו. הבת שלו פעם אמרה לו, אבא, אנחנו רוצים להחליף את השלט שעל הדלת של הבית. רק את השלט, שטיינמן, זה מאוד ישן. לא! שום פנים ואופן. כמה שניסתה, הוא לא הסכים לשמוע. שאלה אותו, אבא, למה? אני לא מבינה, מה ההתנגדות? מה נגיד לך? כשאתם תחליפו את השלט, השלט יהיה מאוד יפה, אבל הדלת לא יפה, אבל זה לא מתאים. אז מה תגידו לי? בואו נחליף גם את הדלת. אחרי זה תחליפו את המשקוף, אחרי זה תצבו לי את הבית. אל תכניסו לי את השטיות האלה הביתה. הוא לא הבין מה אתה רוצה. הרב שטיינמן היה אוכל, רבותיי, היו מביאים לו צלחת עם מרק, עם עיגול אחד של גזר, ואת זה הוא היה אוכל. יום אחד הרופא צעק עליהם ואמר להם שזה לא מספיק, שהוא נמצא בתת תזונה וחייבים להוסיף לו, אז תוסיפו לו עוד כמה גזרים וכמה. הוא שמו לו את זה, הוא אמר, תגידו מה אני בהמה? מה אתם מביאים לי כל כך הרבה אוכל? הוא אכל את משהו רגיל וזרק. הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו בכלל. כתוב בפסוק, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. מה זאת אומרת? מה, כל מי שדורש השם יש לו כל טוב? מה, כל האברכים באים לכולל עם מרצדס? לא. אז מה זה לא יחסרו כל טוב? לא כתוב דורשי השם יש להם כל טוב. לא יחסרו, אתם יודעים מה זה לא יחסרו? זה לא חסר לו בכלל. אתה לא מדבר אליו. זה לא חסר לו. הוא יושב, לומד, הוא נמצא אוטומטית באותו רגע בגן העדן. עולמך תראה בחייך. הוא לא צריך לעלות למעלה, הוא פה בגן העדן. הוא רואה את עולמו כאן בחייו. רבותיי, ישרה אותו אדם שממלא את חייו בתורה. ממלא את חייו ביראת שמיים, יושב ולומד תורה בהתמדה. לומד תורה ברצף, בלי הפסקות, לא עושה כתלמודו כרעים כרעים. לומד! לעסוק כשמעת את העלים בדילך, אתה מסכם סוגיות. לומד טור שולחן ארוך. עם בית יוסף, עם נושא הכלים. וואו! איזה שלל! איזה כיף! כל נושא שאתה מדבר אותו מונח, הוא חי את זה. איך מרן הרב עובדיה היה לומד תורה? איך היה דבוק בה? איך היה אפשר לנתק אותו מזה בכלל? אתם יודעים, פעם שלחו את מרן הרב עובדיה מהמדינה, שהוא היה רב ראשי לישראל, שלחו אותו מהמדינה לשבוע ימים, כל בני ביתו לבית מלון בטבריה. המון כסף, שבוע שלם, משפחה שלמה. הרב לא הסכים בשום אופן, שכנעו אותו, מה עם הספרים שלי, איך אני אלך? כי פיצצו את האוטו ספרים. ונסעו. הגיעו לשם, נתנו להם מפתחות של החדרים, אתם יודעים כמה זמן היו שם? חצי שעה. אחרי חצי שעה הרב אמר לרבנית, אני לא יכול להיות פה. אני חייב את הספרים שלי, אני סובל, הולכים הביתה. הוא יורד למטה, הם יורדים למטה, מבקשים להחזיר את המפתחות, את הפקידה שסכנה ככה. שמעתי דבר כזה, אתם השתגעתם, חבר'ה, זה שווה המון כסף, מה? מה, באתי לפני חצי שעה? אנחנו הולכים. אבא לא יכול בלי הספרים. איזה ספרים? ילדת מה הם רוצים בכלל. הם חזרו הביתה. מה יעשה ומה לא? סובל. מי שמרגיש את הטעם של התורה האמיתי ומתחבר אליה, הוא לא מרגיש לא יום ולא לילה. הוא לא מרגיש לא רעב ולא שום דבר. הוא שוכח, הרב עובדיה, מרן עובדיה, היה אומר לבן שלו, שכחתי לאכול. יום אחד הבן שלו בא בבוקר, רואה את הרב יושב בחדר. אמר לו, אבא, שש וחצי, שכחתי לישון. הוא שכח לישון. אנחנו שוכחים ללמוד, הוא שוכח לישון. אתם מבינים על מה מדובר? זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת, בוא נתקרב מתן תורה. כמה אני מחובר לזה? בפרט להלכה. רבותיי, כמה צריך לדעת הלכה? אתה מדבר עם אנשים, לומדים גמרא, שאנשים מלא רבים הולכים לדף היומי. חזק וברור. הרב מרן הרב עובדיה בספרו הליכות עולם חלק ח' כותב. שמי שיש לו 3-4 שעות ביום ללמוד תורה, אסור לו ללמוד כלום, חייב ללמוד רק הלכה, ואם לא, לא יוצא ידי חובת תלמוד תורה. מה זאת אומרת? אתה לומד לישור שנגח את הפרה?
ואתה לא יודע איך נוטלים ידיים בבוקר? אתה לא יודע הלכות שבת, אתה נכשל ביסורי קריטות ומיטות בדין, ואתה מספר לי עכשיו על שאו נגח פרה, ואתה מתפלפל? ואנשים הולכים לדף יומי, אני לא אומר שזה לא טוב, זה מצוין. אבל מה עם לימוד ההלכה? וכמה אנשים באמת יוצאים עם דף היומי, באמת הביתה עם ידיעה? בשעה להריץ דף, צריך להיות אלוף העולם. אנשים מהאנשים, סיימתי ש"ס בדף היומי. טוב, ספר לי קצת משהו מהש"ס. אני לא יודע, אבל זה היה סיום חזק. חזק מאוד. מה אתה יודע מזה? הוא לא יודע שום דבר. לא! חלילה, אני בא לזלזל. אני בא רק רוצה לומר, רבותיי, לא לזנוח את הלימוד הגדול הזה שנקרא לימוד ההלכה. אוהב אדוני שערי ציון מכל משכנות ירושלים. אומרים חז"ל, אוהב השם שערים המצוינים בהלכה מכל משכנות ירושלים, הכל, ועל כל הדברים שיש. אין למעלה מזה. שכל אחד ידע, שב תלמד. שב תלמד הלכות, בן אדם. שולחן ערוך, סעיף אחרי סעיף, תבלע אותם בשקיקה. תחזור עליהם, תזכור אותם, תדע אותם. שלחה אדם, מה כתוב שם? כתוב, ושיננתם לבניך שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, שאם שלחה אדם לא תגמגם ותאמר לה, אלא מיד תאמר לה. ואיך יכול להיות דבר כזה? אם אדם לא ילמד את ההלכה, הוא יבוא לשמיים, יגידו, למה לא עשית? אמר, לא ידעתי. מה אומר התנא באבות? קודם כל, אין בור ירחת ולא עם הארץ חסיד. אתה לא יכול להיות לא ירחת ולא חסיד אם אתה לא יודע את ההלכה. דבר שני, שגגת תלמוד עולה, זה דום. לא למדת, זה כאילו מזיד. למה לא למדת? למה לא למדת? איך אתה לא יודע ללכות על דלקת נרות, ללכות קידוש, ללכות, אני יודע מה, בורר, סוחט, תוכן, סימן שינחת, ללכות מוקצה. כמה ללכות מוקצה? שינחת, שינתת, שיניות, שינוד א', שינוד ב'. בואי נה, אתה פתחת את זה, למדת טור, שולחן ערוך לדעת, אתה מעשה. מה זה כלי של מלאכתו לאיסור, כלי של מלאכתו להיתר? מה ההבדל ביניהם? מתי מותר ומתי אסור? מה זה מוקצה מחמת גופו? מה זה מוקצה מחמת חסרון כיס? מה מותר בזה ומה אסור בזה? שואלים אותו הלכה, אומר מרן הרב עובדיה, שפותח את ידיך. מה זה? מה נהיה? פגשתי אברך שלמדתי שנים. בציוד. אמרתי לו, תגיד לי, עדיין כבר בן 50, אומר לו, מה אתה לומד? הוא אומר לי, גמרא. אמרתי לו, מה עם ההלכה? בשביל ההלכה יש רבנים, נשאל אותם. תגידו להם, מה נהיה? מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה בדור הבא? יהיו רבנים שיודעים גמרא? ומי ידע את ההלכה? למי ילכו? מה יהיה, רבותיי? אני שואל, מה יהיה? אם אנחנו לא נלמד הלכה ולא נדע את המעשה, הלכות ברכות, כמה הלכות, כמה הלכות, ריבונו של עולם. אחד הדברים המסובכים שיש. הלכות ברכות. ואדם יכול להיכשל בזה על ימין ועצמון. מן דבעלם בא אלה מאה וחסיד, אומר את הגמרא. מי שרוצה להיות חסיד, לילב מילה דברכות ומילה דנזיקין. ומילה דאבות. ושימו לב, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מה זה? אבות, ברכות, נזיקין. אבן. מעשו הבונים. אתה יודע מה קורה בשמיים, מה זה כל אות? איזה עולמות תלויים על כל קוץ של יוד בתורה, בברכה שלך. המוציא לחם, אפילו שהוא במחלוקת, ושלא תבליע מהם. שואלים את התוספות, רגע, ומה תעשה עם ההמשך? לחם מן הארץ, הנה עוד פעם נבליע מהם. מהתוספות פה אין לי מה לעשות, זה לשון הפסוק. להוציא לחם מן הארץ, ויהיה נשמח לבב ואנוש, זה הפסוק, תיזהר, אל תבלע. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת, שאם לא נלמד הלכות, לא נדע איך לחיות. כל מי שקורא קריאת שמע ומצדק באותיותיה, מצננים לו גיהנם. למה מצננים לו גיהנם? איזה מין דבר זה? ולמה שיהיה לו גיהנם בכלל? למה שיהיה לו גיהנם? ואם אין לו גיהנם? מסביר רבנו הארי ואומר, שכל אדם יש לו קשר לכל מיני נשמות, אחרות שהוא אחראי עליהן. הוא אחראי עליהן. ואחרי מותו, לוקחים אותו לגיהנום כדי להוציא אותם משם. עכשיו, כשהוא עובר שם, המסכן נשרף לו הגוף, הוא שורף, זה גיהנם. אז מי שקורא קריאת שמע ומדקדק באותיותיה, מצננים לו גיהנם. אומר מרן הרב עובדיה, עושים לו מיזוג אוויר, שלא יהיה לו חם. אבל עדיין צריך להבין מה מידה כנגד מידה יש כאן. למה שצננים לו, מה זה קשור לצננים לו גיהנם? האדם הזה, יש לו אש בתוכו, הוא רוצה למהר בקריאת שמע, והוא מצנן את עצמו, הוא עוצר. ואהבת את
השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך. הוא מרגיע את עצמו בעצבים. ציננת את עצמך, ציינו לך גיהנם. יש מלא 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 ללמוד בתורה שלנו. זה ים שאין לו סוף. ים שאין לו סוף. מרן הרב עובדיה שהיה יודע את כל התורה כולה על כף ידו. כף ידו. ממש ככה, כף ידו. כבר היה קרוב לגיל 90 שנה. הרב אברהם יוסף מחולון סיפר. שהוא אמר לרב, אבא, יש בר מצווה לבן שלי בחולון. אז מה אתה רוצה ממני? מזל טוב. מזל טוב, אבא יבוא. תגיד לי, אתה רוצה שנעשה ביטול תורה? אתה רוצה שאבא שלך ימות עם הארץ? אתם שומעים את הגישה. מה הולך כאן? מה הולך כאן? כמה שאדם יותר מלא בתורה, יותר מרגיש ריק. כמה שיותר ריק, מרגיש מלא. איסתירה בלגינה, קישקיש קוויה. כל מי שקרוב יותר לקדוש ברוך הוא מרגיש עצמו יותר קטן. רחוק מהבורא מרגיש גדול. הבעל שם טוב הקדוש אומר, משל למה הדבר דומה? אומר, אחד עומד בלילה ליד מנורת רחוב. שים לב, כמה שאתה מתרחק ממנורת הרחוב, נהיה לך צל ענק. כמה שאתה מתקרב למנורה, צל מתקטן, כשאתה מגיע ממש מתחתיה, אין צל בכלל. אומר הבעל שם טוב הקדוש, כמה שאדם רחוק מהקדוש ברוך הוא מרגיש את עצמו גדול, אתה יודע מי אני? מתקרב, מתקרב, מצטמצם, עד שנעלם לגמרי, מרגיש את עצמו כעין. ואנחנו מה? אמר מישהו לקדוש, לרב, הבעל שם טוב, רבנו, איך יכול להיות שמישהו יכול להסתיר את הקדוש ברוך הוא? הרי הקדוש ברוך הוא כל כך גדול, איך מסתר מעיני האדם, איך תח עיניו מראות, בעולם הזה, איך ממון מעביר את האדם על דעתו ולא רואה את הקדוש ברוך הוא? איך? הצילני מדמים אלוהים, הכסף נהיה אלוהים שלו, איך? אמר לו הבעל שם טוב, תגיד לי, יש לך שקל בכיס? לא היה אז שקל, דוגמה, שקל, קטנצ'יק, ג'וקים, ג'וק, יש לך אחד? אמר לו כן. אמר, תגיד לי מי יותר גדול, השקל או השמש? אוקיי. תסתכל על השמש, איי! סגור עין אחת, קח את השקל ותשים אותו פה. הוא מסתיר את השמש או לא? אמר לו כן. אמר לו, ראית? כמה שזה יותר קרוב לעין שלך, זה יותר מסתיר. כמה שיותר תקרב את העולם הזה לתוך העיניים שלך, תסתיר את הקדוש ברוך הוא. תקרב את התורה אליך, תתקרב אליה. אתה תלך ותגדל, ואתה תתחיל להרגיש באמת מה זה קרבת אלוקים ליטו. קרבת אלוקים ליטו. התורה מלבישה את האדם בענווה, בשפלות, בדרך ארץ, בכבוד, בהערכה לכל אדם ואדם. יוכל להיות מקדים בשלום כל אדם. לדעת לדון כל אדם לכף זכות. אין דברים כאלה במקום אחר. תחלמו על זה גם לא. אין דברים כאלה במקום אחר. העולם הזה כולו מלא דמיונות. אנשים מדומיינים. יש כאלה חוזרים בתשובה, השם יעזור. בלי רב, בלי מדריך, מדומיינים על כל המוח שלהם. מי שחי חוזר בתשובה בלי רב, בלי מדריך, הוא בסכנה. הוא חזר בתשובה לפני שבועיים, קודם סידור של הרשש. מה אתה עושה? תגיד לי, המעבול. מה אתה עושה? אתה דמיד מה כתוב בו? מה אתה עושה? לא, אני אהיה מכוון. מה מכוון? אתה לא יודע מכוון את הספל לשים בנטילת ידיים על היד שלך, עם הדרוב. מה אתה מכוון? שאנשים חיים בדמיונות. אחד בא לרבי נתנאי בשיצובר לו, רבי! אומר לו, מה? אומר לו, אני מרגיש שהגיע שעתי להתגלות. אמר לו, לך למקווה ותתגלה. מה אתה משוגע? אנשים חיים בדמיונות. רודף אותם כל עלי נידף. ראיתי איזה סיפור מדהים. היו שתי ילדים בפולין. ואז היה הערה שם בפולין. מדהים מדהים, העניות הייתה רבה. לא היה לילדים ביסלי, במבה, פסק זמן, רבע לשבע, רבע לתשע. לא היה כלום. אין מה לאכול. היו לו דברים, ילד מצא איזה אגוז, הוא מצא שלל. תמר בכלל הוא עף. היום תן לי ילד, כתוב בליל הסדר, תתן לילדים כליות ואגוזים. תן לילד היום כליות ואגוזים, זה רק צריך בראש שלך. מה יעשה עם זה? הילדים פעם היו בעולם אחר.
קיצור, שני ילדים, מוצאים סק מלא גוזים, שלל! וואה, איזה שלל! עכשיו, הם צריכים מהר להתרחק מהמקום, שמישהו לא ירצה גם. איפה מחלקים את השלל בינינו? שתינו מצאנו יחד, נעשה חצי חצי, 50-50. הם מחליטים שאין מקום יותר בטוח, מאיפה? מהטיירש טיבל. אתה יודע מי זה הטיירש טיבל? איפה שעושים טהרה למתים. טוב? לוקחים את הסק בזהירות, שאף אחד לא יקלוט, רצים לשם, רבותיי, לבית הטהרה של המתים, סוגרים את הדלת, אבל הדלת, תפתחת חזרה. מה עשו? סגרו אותה ושמו מתחת לדלת ככה, שני אגוזים שיחזיקו את הדלת. הם יושבים בפנים, על הברכיים, ומוטי אומר לשלומי, נו, יאללה, חלוקה, חלוקה, חלוקה. אחד לי, אחד שלך. אחד שלי, אחד שלך. אחד שלי, אחד שלך. היה שם העובד של בית העלמין מחברה קדישה, הוא שומע רעש מרחוק. הוא מתקרב, הוא שומע, אחד שלי, אחד שלך. הרוחות פה הגיעו, הם מתחלקים במתים, אחד שלי, אחד שלך. לך תדעת מי רוצים לקחת בעיר, אי מלא, איזה פחד. חייבים גרש אותם. הלך לעיר, חיפש איזה ג'בר אחד, מצא אחד, מקרר המנה, כזה גודל. אמר לו, שמה, בוא איתי, אני משלם לך כסף, אתה נכנס, מסתער ומחלע אותם. השם יצילנו, זה מי יודע איזה. הם מגיעים לשם והם שומעים. אחד שלי, זה עם כל הגודל שלו שומע. אחד שלי, אחד שלך. אחד שלי, אחד שלך. אז אומר לו, נו, אומר לו, שנייה, שנייה, נשמע אותה עמוד. פתאום אחד דומה, הם סיימו את החלוקה, אחד אומר לשני, מה עם השתיים שעל יד הדלת? אלה, מה יש שם באמת? שתי ילדים שמתחלקים מאגוזים, אבל אתה מתאים יונות שהגעת לירח. בסדר? בסדר, אח שלי, יש דברים כאלה בעולם, אל תדאג, הכל בסדר. אבל אני אומר, רבותיי, תדעו לכם, מי שבאמת לומד תורה, יוצא מהשטויות, הרגליים שלו על הקרקע, הוא יציב, הוא לא מדומיין, הוא לא מדומיין. קודם כל אני רוצה לדעת מה כתוב בהלכה, מה אני חייב, ואחר כך תספר לי סיפורים. אחר כך תתחיל להתדיין איתי על מה שאתה רוצה, ולאט לאט בעזרת שם תגיע לגיל, תלמד גם קבלה ותעשה מה אתה רוצה. אבל הלכה, מינית כרסך, שסו פוסקים, לדעת את המעשה אשר יעשון, מה חס ושלום מתקיים בו הפסוק, בחשיכה יתהלך, הוא לא יבינו בחשיכה, ולא ידעו ולא יבינו בחשיכה יתהלך, לא יודע, כאילו. שואלים אותו שאלה בהלכה, הוא לא יודע. החוש ההלכתי, יש חוש, יש חוש המישוש, חוש הראייה, חוש הריח, ויש החוש ההלכתי. נראה לי שזה מותר. מאיפה זה נראה לך בדיוק? שאלה כן. מה זה הדבר הזה, רבותיי? אומר הגאון מווילנה, תשמעו, הוא אומר, יש לי קושייה גדולה. בתורה כתוב לא תרצח פעמיים. פעם אחת כתוב לא תרצח, מתחת הצדיק יש קמץ, פעם אחת כתוב לא תרצח עם פתח. מה זה הדבר הזה? או שזה בקמץ, זה בדע, דחלית. אומר הרב, תקשיבו טוב, יש גמרא במסכת סנהדרין. הגמרא אומרת על הפסוק, כי רבים חללים מפילה, ועצומים כל הרוגיה. אומרת הגמרא מה זה? רבים חללים מפילה, זה תלמיד חכם שלא הגיע להוראה ומורה. הוא לא הגיע להוראה, הוא תלמיד חכם, אבל הוא לא הגיע להוראה, הוא לא יודע להורות. והוא בכל זאת מרשה לעצמו להורות. זה עליו נאמר רבים חללים מפילה, מפילה מלשון נפל. נפל זה אחד שנולד לפני הזמן, גם הוא לפני זמנו, הוא לומד אבל הוא עדיין לא בשל להגיד הלכה, והוא אומר, ועצומים כל הרוגיה, זה שהגיע להוראה ואינו מורה. הוא יכול להראות הלכה והוא לא מורה. זקן את הציבור, למה אתה לא אומר להם הלכות? תלמד אותה. חותם את פיו. וזה מה רמוז במילה, ועצומים כל הרוגיה, שהוא עוצם את הפה שלו. במקום להגיד, הוא לא אומר. אומר הגאון מבין, עכשיו תבין מה זה לא תרצח בקמץ ולא תרצח בפתח. יש אחד שרוצח בפתח, הוא פותח את הפה שלו שצריך לסגור אותו. ויש אחד רוצח בקמץ, הוא צריך לפתוח, אבל הוא קמץ, הוא סוגר את הפה. זה שתי הסברים מה זה לא תרצח בפתח, פתח את הפה כשצריך לסגור. אתה לא יודע לך, סתום את הפה. ויש לא תרצח בקמץ. למה אתה לא אומר להם הלכות שידעו? מה אתה עושה עכשיו הנבא? הנבא פסולה זה. דבר. דבר, הרי התוספות במסכת בבא מציע שואלים. ברוך אתה אדוני. תוספות במסכת בבא מציע שואלים, הגמרא מביאה.
שיש דבר שנקרא כלי אנפוריה. מה זה אנפוריה? אין פה ראיה. כלים חדשים שלא שבעתן העין. נכון, שאני? אינו איתי, אני רואה אותו על הכבוד. כלים חדשים שלא שבעתן העין. איך? למי מחזירים את זה? למי מאדרין עלה? לצורבה מרבנן בצביעות עינה. מי זה תלמיד חכם שמחזירים לו? אומרת הגמרא, בצביעת עין. אומרת הגמרא, זה אחד שלא משנה בדיבורו חוץ בשלושה דברים שמותר לתלמיד חכם לשנות בדיבורו. היינו, תקראו לזה לשקר. משנה בדיבורו. ואני מילה, תלת מילה, אבידי רבנן דמשנה במילאיו. בפוריה, באושפיזה ובמסכתה. פוריה היא חלנת, אושפיזה, מי ירח אותך? ובמסכת, איזה מסכת את למדת? אומר התוספות? קשה. הוא משקר, נכון? שואלים אותו, ואומרים לו, אתה למדת את כל השס? אל תגיד את האמת. איזה כל השס, אחי. אה, פתאום. אפילו שהוא יודע, לא יגיד, למה, מה אתה מתגאה? אל תגיד. שואל התוספות, רגע, אבל כתוב, ושיננתם לבניך שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, שאמא שלך אדם לא תגמגם, אז מה זה? תגיד, לא, לא יודע. אומר התוספות, לא, פה הוא סתם שואל אותך אם אתה יודע, לא יודע, בשביל לראות כמה אתה יודע. לעשות מעצמך דאווין? סתום את הפה, לא יודע. אם אני אשאל אותך הלכה, ישר תענה. אז גמגם. זאת אומרת, רבותיי, אנחנו צריכים להיות אוחזים בהלכה. לא לדע לנחש הלכות. הלכות לא מנחשים. אתה לא יודע, תגיד לא יודע. בזה שאתה לא יודע, תעשה על זה תשובה ותלמד את ההלכה. תעיין בדבר. עכשיו תלמד, רבותיי, כל יום תלמד הלכות. כל יום, כל יום. לא יכול ללמוד משנה ברורה, מסובך לו. בית יוסף בכלל, הוא לא שם. הלו, מרן הרב עובדיה עליו השלום, היה עני מרוד. עני מרוד. לא היה לו כסף לאכול. מהפת שלו הוא היה לוקח ולקנות ספרים, בלי שאשתו תדע. כל ספר שהיה קונה היה רוקד. רוקד. אין דברים כאלה. כל מוחו וכל המוח שלו היה בתורה. שום דבר בעולם לא עניין אותו. שום כלום. זה החיים שלו, זה המציאות שלו, זה ההוויה שלו. לא מעניין אותו כלום. אין אוכל, אין אוכל, לא צריך לאכול. הוא ילמד תורה. אמר הרב, תראה מה זה. הייתי הולך לספריות, אין לי כסף לקנות את הספר, יושב וקורא את הספר. עומד בספרייה, קורא את הספר. הרב קורא את כל הספר, זוכר אותו בעל פה. יום אחד על הסולם, עומד למעלה על הסולם, לומד בספר, בא לחנות, שכח שהוא למעלה, סגר את החנות, בא בבוקר אותו למעלה על הסולם. עדיין, בתוך הספר. אמר לו, הלו, הא, הא, מה אתה עושה פה? החנות הייתה סגורה, הא, מאתמול בלילה הוא שמה. איך היה לבקרת סופי ימיו? עם מה הוא שבח את הצלעות? עלה למעלה על סולם, עיין בספר, נפל למטה. אז הרב אמר ככה, תראה, פעם היינו עניים, למי היה שס? שס שלם צריך להיות מיליוני. היה לי מסכת אחת בבית, הולך להוא, כשהוא מסיים אותה, נותן להוא את המסכת, אומר בוא נחליף, אני אקח לך את זה, קח גיטין, אני לוקח נזיר. קח נזיר, אני לוקח ממך קידושין. קח קידושין, תביא לי גיטין. קח גיטין, תביא לי יבמות. כך היה. אין שס. אמר הרב, תראה מה זה. פעם לא היה ספרים, אבל היו רצו, מלא שרצו ללמוד. היום יש ספרים, אין מי שילמד. ומה שמסע הכל, את הכל נגיש היום. ספרים לרוב. ילקוט יוסף, אתה יכול ללמוד ספר בקיצור, את ההלכות. אמנם שהגאון מווילנה כותב שכל המי לומד מן הקיצורים במהרה הוא שוכח, זה סגולה לשכחה. למה? אתה לא יודע את עיקר הדין. אתה לא יודע את המקור. מותר. אסור. רגע, זה אסור או מותר? אסור, מותר, אסור, מותר. אין דין, דין, לא, אתה פעלה. תגיד לי מה, אתה לא תזכור. זה כמו אחד שרצה לזכור אחד ועוד אחד בלי נוסחה, הוא לא יודע את הנוסחה, איך לוח הכפל עובד. הוא מסובך, בשביל רק על הזיכרון זה בעיה. אבל שיודע את הנוסחה, זה כבר עולם אחר לגמרי. ליהנות מהתורה. ליהנות, יש לך קושייה, וואו, איזה קושייה, בום, איזה תירוץ השתבח שמחה לעד. אין שמחה כהתרת הספקות, זה כזה. אי אפשר לתאר את ההרגשה הזאת, אי אפשר לתאר אותה במילים. טעמו וראו כי טוב השם, אומר דוד המלך. מה זה טעמו וראו? מישהו פה ראה טעם פעם? אתם ראיתם פעם? טעם לא רואים, טעם מרגישים, חשים אותו. מה זה וראו?
אומר דוד המלך בלימוד התורה, אתה כל כך תטעמת בעיניים שלך, אתה תראה את הטעם הזה. לא רק בחושים כמו טעם שאוכלים. כל האיברים שלך, קל עצמותיי תאמרנה, אתה תרגיש כולך רוקד. למה אני עוסק בתורה? אני עוסק בדבר הכי גדול שיש עלי אדמות. אז אדם שהולך לשיעורי תורה יום יום, אשרה ואשרה חלקו, אבל אני אומר עוד פעם, תדע גם את העניין של הערכי, מה הכי חזק לעשות? לימוד הלכה. אין למעלה ממנו. אין למעלה ממנו. כשאתה לומד את ההלכה, אתה יודע את ההלכה, זה עושה לך שמחה. שאלו אותך שאלה וידעת לענות טוב, אתה בודק את עצמך, כשאתה בח שמולד, זה עושה לך הרגשה נפלאה אינסופית. כשאתה לאט לאט מתמלא, ואתה יודע את הדינים, אתה לפעמים מסתכל על אנשים ואתה רואה, מה הם מדברים? עכשיו הייתי בבית של מישהו, ודה רב, ילדה שואלת אותי, מותר ואיך שהחיינו בימים האלה? אמרתי לה בטא. אמרו לנו אסור. מה אתם אומרים אסור? ומתי אסור ואיך שהחיינו בימי ספירת העומר? מה זה ימי בין המצרים? בבין המצרים זה בעיה, הגמרא אומרת, מגלגלים זכות ליום יום זכאי וחובה ליום חייו. ימי ספירת ימי בין המצרים זה ימים שהיו בהם צרות לישראל במשך דורות. בסדר. ימי ספירה, אתה אומר, ימים לא טובים, שאתה אומר, לזמן הזה, מה ברע בזמן הזה? הרמב"ן אומר, ימים הללו קדושתם כקדושת חול המועד. מה לא טוב בימים הללו? וזה שמתאבלים את המידה בעקיבא, זה משהו אחד, ועל היום עצמו, ודאי שמותר לבר שחיינו. וכתחילה די לכתחילה. אז אנשים מוצאים מהפה שלהם, מסכן ההוא, רוצה לאכול, לא אוכל, מי יתיר לך למנוע ממנו? תדעו לכם, כתוב בחז"ל, כשם שאסור להתיר את האסור, כך אסור לאסור את המותר. אנשים חושבים, מה הבעיה? זה להחמיר. מה זה להחמיר? זה לא חומרה. מה, כל איסור זה חומרה? אחד מחמיר לא שותה מים. זה מחמיר? זה חמור, זה לא מחמיר. אבל מה מחמיר? איך אמר רב שבדרון עליו השלום? אמר, החמור של רבי פנחס בן העיר היה חמור מחמיר. אולי אוכל דבר שאינו מאוסר. הוא אמר, הוא היה חמור מחמיר, היה אומר הרב שבדרון. הוא אומר, יש חמור מחמיר ויש מחמיר חמור. הוא אומר, יש כאלה. לא כל דבר קוראים לו חומרה. אם אין לו שורש בהלכה, מה החומרה? מה אתה ממציא שטויות? הגמרא אומרת, כל הפטור מדבר ועושה הוא נקרא אידיוט. מה זה, זה לעשות סתם שטויות? אין שום עניין. בעד שיש לו שורש בהלכה, ושמחלוקת, רוצה להחמיר, תבוא עליו ברכה. רוצה להחמיר? תבוא עליך ברכה, תחמיר על עצמך, לא על אחרים. הלכה מישהו שאותך צריך להגיד אותו מכר הדין. מה הדין? לפי הדין שמותר. יש גם צד להחמיר, רוצה להחמיר, תחמיר. מה אתה מחמיר עליו? מה אתה אומר לו אסור? אסור לאסור את המותר. שימו לב מה אנחנו אומרים ביום הכיפורים בוידוי של רבנו נסים. את אשר אסרת, אסרת אתרתי, ואת הצער ואשר אתרת, אסרתי. מה? גם להתיר את האסור, לאסור את המותר זה גם אסור. בתורתי מאסו ובתורתם בחר. אדם ממציא לעצמו תורה, מה אתה ממציא תורה? שב תלמד ותדע. שאם אדם לא ילמד את התורה נכון, מטמא את הטהור ומטהר את הטמא, אוסר את המותר ומתיר את האסור, מזכה את החייב ומחייב את הזכאי. מה עשית? חרבת את כל העולם כולו. לכן רבותיי, אנחנו היום זכינו ברוך השם להיות בארץ ישראל. אז יש לנו ארץ ישראל ויש לנו תורת ישראל ויש לנו אלוקי ישראל. יש לנו דחו שם חוט המשולש שלא במהרה ינתק. אורית ישראל וקודש בריך וחדו. שלמות אחת. זה אסור לנתק, זה צריך להיות יחידה אחת. צריכים לדעת שכל כוחנו בעולם הזה, רבותיי, תראו מה שקורה מסביבנו. המצב לא פשוט בכלל. כל העולם משתגע. סין משתוללת שם, מי יודע מה היא תעשה. הפודינג הזה, המשוגע הזה שם, רוצה ללחוץ על הכפתור של האטום. כל אחד מגרד לו הגוף. זה ימח האסמו הפרסי הזה שם, המניג'אד, האמן הזה שם. זה נסראללה, ינסר אותו, אללה בקרוב אינשאללה שם, ימח האסמו. ואלה, יש לנו מאחורינו את המסורעים האלה פה בעזה וכל אלה. תגידו לי, יש לנו סיכוי אחד למיליון לשרוד? אה? מה מציל אותנו? מה יכול להציל אותנו? איי, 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 רבותיי. הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע כשהוא מגיע לארץ ישראל, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. תחילת ספר יהושע, והגית בו יומם ולילה,
למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכך ואז תשכיל. לא ציוויתיך חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחד, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. יש תורה, הגמרא מדברת במסכת מגילה, שיהושע בלילה אחד, מה היה שם? ויבוא מלאך השם, ניצב לפני יהושע. מה אומר ליהושע? הלנו אתה עם לצרנו. מה זה הלנו אתה עם לצרנו? אומרים התוספות, הלנו אתה, למה באת? מלאך השם חרבו שנופה בידו, למה באת? הלנו אתה? האם באת בגלל תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב שביטלנו תלמוד תורה? אם לצרנו, האם בגלל שביטלנו קורבן תמיד של בין הארבעיים? על מה באת? צרנו? קורבנות כנגד הצרים. אמר לו, אתה באתי. אתה באתי, בלילה לא מקריבים קורבנות. אין קורבן בלילה, ביום מקריבם את קורבניהם. אמר לו, אתה באתי על ביטול תורה. מיד ויעלן יהושע בלילה הוא בתוך העמק שלן בעומקה של הלכה. אין משהו שמציל אותנו כמו התורה הזאת. חזקיה מלך יהודה. נעץ חרב בבית המדרש ואמר, כל מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו. תגידו לי רבותיי, מה אתה נכנס לי עם חרב, אדוני המלך, וחילה לי כבודו, לבית מדרש, ונועץ חרב בבית המדרש, מה אתה עושה? לא נכנסים עם חרב לבית המדרש. אסור להיכנס עם כלי נשק לבית השם, מה אתה נכנס? ודבר שני, אני לא מבין, מה אתה צריכים לוצא חרב? תגיד להם, מי שלא יעסוק בתורה, אני קורא אותו בחרב, מה, אנשים צריכים לוצא חרב זו, באמת רק בחרב הזו, אני קורא את כולם. רוצה להגיד להם, חבר'ה, אתם רואים את החרב תקועה פה? כאן זה החמל, חדר מלחמה פה. מפה יוצאת החרב. אחים שלי, תדעו לכם, החרב שלנו לנצח נגד כל האויבים, המצב לא פשוט. כל אחד יקבל עליו חיזוק בתורה לפני חג שבועות. בעזרת השם בזכות התורה, העולם יגן עלינו ועל כל כלל ישראל. הקדוש ברוך הוא יפיל אויבינו וישונאינו, ידבר עמים תחתינו ולאומים תחת רגלינו. בעזרת השם יתברך, חרבם תבוא בליבם וקשתומתם תישברנה. אלה ורכב ואלה וסוסים, ואנחנו בשם אלוהינו יזכירם הקרוב ונפלו, ואנחנו קיימת תודה, טיפור עליהם אתה ופחד, נזכה כולנו לגאולה שלמה. זכות התורה הקדושה יגן עלינו ועליכם ועל כל ישראל, כל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו. כל המארגנים וכל העוזרים וכל המסייעים שמתן להם שאלות ליבם, לטובה ולברכה. אמן כן יהי רצון רבותיי, רק מסר אחד. לי עליכם. דיברנו עכשיו על לימוד הלכה, אני רק רוצה לומר לכם, יש כאן ספר שיצא עכשיו, ממש עכשיו, ספר שקוראים לו מלאכת יוסף, הכל על פי פסקיו של מרן הרב עובדיה. רבותיי, בהתחייבות, לא היה כבושם הזה, אין דברים כאלה. הספר הזה, רבותיי, המיוחד בו, קודם כל תראו את הקריכה היפה, תראו את העימוד, תראו את הדפים, איזה דפים איכותיים, יש פה בתוך הדפים מלא מלא גם תמונות של מרן הרב עובדיה, שבדרך שאתה רואה אותם אתה מקבל חשק ללמוד תורה. על כל הלכה והלכה יש לך איור ליד ההלכה, שנותן לך ציור להבין ולהמחיש את ההלכה, שזה אוהבים את זה גם גדולים וגם קטנים, שאני מודים בילדים. ועוד דבר רבותיי, מלא מלא מלא, יש לך פה הקדמות, מה זה פסיק רשא, מה זה פסיק רשא דניחא לדינו ניחא, מה הדין פסיק רשא דרבנן דניחא לדינו ניחא, הכל עם ציוני מקורות, מאיפה זה, חווה דעת, יביע העומר, חזון עובדיה, הכל רבותיי, ספר חובה בכל בית כפשוטו. אני אומר לכם, בבית כנסת צריך שיהיה ספר כזה. אחד שיקח על עצמו לתרום לבית הכנסת, זכותו גדולה יכתוב. אנשים מחפשים תרומות גדולות, לתרום ספר תורה, אני יודע, 100,000 שקל. הלו, הראש כותב ספר תורה, יש מלא בארון. היום המצווה אומר הראש, תכתוב ספרים שילמדו בהם. 120 שקל קנית ספר, שמת בבית הכנסת הזה, בית כנסת ההוא, בית כנסת ההוא, בגרוש וחצי קנית העולם הבא. כל מי שילמד בספר הזה, זה לא יום אחד. שנים ילמדו בו, לזכותך. לקחת הביתה, למדת עם הבן שלך, מה יותר גדול משנתן לבניך. מה יותר גדול מזה? ללמוד עם הילד, ללמוד עם עצמך, עם המשפחה בשולחן שבת. כל שבת כמה הלכות? לאט לאט, קובץ על יד ירבה, וואה, כמה הלכות למד, כמה דינים, כמה עניינים, והכל מבוסס על דברי הפוסקים, ראשונים ואחרונים, הסכמות של, של כל גדולי הפוסקים של היום. רבותיי, יש לכם פה את הספר הזה, יש כאן ספר של משב ורפאלו, ספר שכתבתי בזמנו, שמדובר על איך חוזרים בתשובה נכון עם רגליים על הקרקע ולא בדמיונות. מדבר לכולם, זה לא משנה, כולם צריכים לחזור בתשובה. גם אברכים, גם חרדים, גם רבנים, כולם צריכים לחזור בתשובה. כולם באים יום כיפור לבית כנסת. אני לא מכיר רבנים שנשארים בבית, אומרים, אני לא חטאתי, אני נשאר בבית. כולם צריכים. יש לכם את הספר זרועות עולם, זה הראשון שיצא. ספר ממש הדרכה לחיים, איך לחיות ואיך ללכת ואיך... רבותיי, מי שלומד בספרים הללו, אני אומר לכם, אין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל אני אגיד לכם את האמת, אני לא מרגיש נחתום בכלל, אני מרגיש שאין לי קשר לזה בכלל. זה הכל של השם יתברך, אין לי שום קשר, וזה גם יצא ממש בזמן האחרון. לחיות או לא להיות, רבותיי, זה ספר שמדבר על זוגיות. הוא היה אמור להיות כזה עובי, ככה. צמצמתי וצמצמתי עד לכלום.
שזה יהיה ממש מתומצד, בשפה ברורה, קרי ונעים. כל אחד אם ילמד עם אשתו בספר הזה, אני חותם עם 10 אצבעות שהבית שלו ייראה אחרת לגמרי. גם אם אתה חושב שהבית שלך טוב, אתה לא מבין מה זה טוב. כשאתה תראה, אתה רואה, אין טוב כזה. רבותיי, הספר הזה, קנית הספר ב-50 שקלים. תלכו פעם אחת ליועץ זוגי, תראו כמה יעלה לכם. 300 שקל וזה לא נגמר בפעם אחת. יש לך יועץ זוגי בבית קבוע. וחוץ מזה, כשלומדים ביחד עם האישה, עצם היחס הזה שאתה לומד איתה, זה מקרב ביניכם, וכשלומדים את הנושאים האלה, זה בכלל נפלא. אז ודאי זה דבר גדול, ואני רוצה לברך אתכם, שהשם ייתן לכם משאלות לבכם. לטובה ונמחה, יש כאן גם דיסקון קי, רבותיי, אתם רואים, הוא נראה כמו כרטיס ויזה, והוא נפתח ככה, מאחור יש לך תפילת הדרך, נוח לנסיעה, ויש פה 850 דרשות שאתם יכולים לשמוע כאן, 850, מטורף. כל אחד יכול לזכות, ושהשם ייתן לכם משאלות לבכם, לטובה, ולברכה, מי שרוצה לרכוש את הספרים, יכול לגשת ולקחת, השם ייתן לכם משאלות לבכם, טובה.